תקשיבו ותקשיבו לי טוב. רציתי לומר לכם שאני יודעת שמלכלכים עליי בתקשורת, ואני דורשת לשים לזה סוף. לא, היא משוגעת האישה הזאת. חווה, השתגעת? מי מלכלך עלייך? באיזו תקשורת? כן, הנה, בלא מעניין דייג'סט המופץ על בסיס אף פעמי בבתי ספר נטושים ובמרכזי חנויות סגורים, כתוב במפורש, ואני מצטטת. חווה מלוכלכת, מה תגיד על זה? חווה לי, בחיית חווה לי, תגיד לי, השתגעת? מה עובר עלייך? מה? מה עובר עליי? מה עובר עליי? מה שעובר עליי זה שאני נשואה לאותו פוץ כבר 22 שנה, וחוץ מלנחור ולהפליץ אתה לא עושה כלום בבית. שום דבר. כלום. אידיוט. אז כמו שאמרתי, חווה מלוכלכת. חווה, יסתומה, זה לא עלייך. לא כתוב חווה מלוכלכת, כתוב חווה מלוכלכת. זו כתבה על חוות היענים בקיבוץ שסובלת מהזנחה, זה הכל. יא אללה, בחיית האימא שלך שאני לא סובלת, תראה איזה קטע. ואני חשבתי שזה עליי. טוב, לא נורא כפרה, רוצה קפה? כן, בטח, בטח רוצה. מעולה, מאמי. אז תכין לי גם כפר עליך, אני מתה, לא שתיתי כל היום מעצבים ואני מלאה בגזים. שבת שלום כפר עליכם, מתה עליכם, חולה, לא נושמת.